מדהים. וואו, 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 איזה מזג אוויר קלאסי. תיקח, אני לא יכול להעביר לכל אחד. לא! הנה כל החבר'ה ליד נער הפידוטוס. ניקונה סביקוס. יפה מאוד. רגע. זהו, כולם יורדים עכשיו למטה. תראו איזה יופי של נפה, נער, הלאה. יש לנו ירידה בערך של שעה. עוד צוקים נכנסים בגובה של יותר מ-1,000 מטר. נכנסים לעבר המעיינות של נער הוויקטוס. אנחנו נגיע למעיינות. אנחנו נהנה ונתן את פרסי יד כאלה יפים. אז לא הגענו לנער עצמו. איזה יופי של מקום. בואו נער הביטקוס. אני רוצה שיהיה לנו בעולם. נער נרוקים. עניין. כל החבר'ה נחים פה. איזה יופי של מקום. עוד אחד תופס את זה פוזה. מה את מחפשת? דגים? את מנסה לצוד דגים? מנסה לצוד דגים? כן, פרו. כל מה שקדם, שקדם, הנוף הזה. טוב, יש עוד עלינו מלמטה, הנה למטה. ירדנו ועלינו, זה כל שני סביקות. מה זה מתפתה לו?